עמוד 65. תראה, אוקיי, ואם ניקח, רגע. לפני זה. כן, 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 כן. וגם אם נאמר, נו, תקרא עוד פעם, מי קורא? הנה, אור. וגם אם נאמר. וגם אם נאמר שאין מהות פנימית לכל הדברים שבעולם, הרי שזה אומר שהאין מהות הוא המקיף של כל הדברים, דהיינו שהאין מקיף את היש. יפה. אז לפני שאנחנו נסביר את זה, בואו נסביר משהו אחר שנייה אחת. מה בעצם מקיף את כל הדברים בעולם? מה מקיף את כל מה שישנו? זה שם ישנו? חכה, נכון, שם ישנו? כן. נכון? רב. מה הכוונה קיים מבחינתנו? מה זה קיים? משהו שנמצא ב... במקום בזמן. יפה. עכשיו, מה אמרנו? שהמקיף הגדול ביותר הוא מקום בזמן, נגיד. מה אמרנו? שתקלו. מה מקיף את כל הדברים בעולם? מקום וזמן. אנחנו מסכימים שכל דבר בעולם נמצא במקום מסוים, בזמן מסוים. בציר הזמן, במקום מסוים, יש שם את הדבר. אפילו מחשבה, רצון, תחושה, תודעה, במקום מסוים. בזמן מסוים היית צריך להיות כאן, במקום מסוים. איפה המקום הזה? הוא לא תופס מקום, זו שאלה אחרת. בעיקרון, כל דבר נמצא במקום, בזמן מסוים. עכשיו, מה בעצם הגענו למסקנה? ואיך אנחנו קוראים לזה? כל מה שישנו. נכון, אנחנו קוראים למקיף של... בסדר, אנחנו רואים, אתה יודע מה המכנה המשותף של כל הדברים שהם ישנם. עכשיו, מה אבל הגענו? שימו לב למשהו מסוים. מה אמרנו? אמרנו שמה שמקיף את כל הדברים זה שהם ישנם. אבל אנחנו רואים עוד דבר, אתה יודע מה מקיף את כל הדברים? מקום וזמן. פה היא הסתירה. מה הסתירה? עוד פעם? שאני אבין, אולי אני אגלה את הסתירה לפני. מאוד פשוט. מצד אחד אנחנו אומרים מה שמקיף את כל הדברים זה מקום וזמן. זה נכון האמירה הזאת? נניח. מצד שני אנחנו אומרים מה שמקיף את כל הדברים זה שהם ישנם. אתה יודע מה המכנה המשותף של כל הדברים? שהם ישנם. אוקיי. אבל המקיף של הישנם הוא אז... למה שני הדברים האלה סותרים? המקום הזמן מכיל. למה סותרים? פשוט. לא, חכה. כי... למה זה? כי להגיד שהמקיף הוא ישנם, פירושו שיש מקיף אחד. להגיד שמה שמקיף את כל הדברים זה מקום וזמן, זה שני מקיפים. לדוגמה, נכון? שאנחנו רואים, אתה יודע מה מקיף את כל הדברים? כן, אבל זה גם מקיף של אחד, אבל מקום וזמן, זה גם מקיף את זה, מה ההבדל? אנחנו מדברים על זה עכשיו. כן. כשאנחנו אומרים מה שמקיף, אני רוצה להוביל את זה למהלך, שתבין שמה שמקיף את כל מה שישנו זה אין. רוצה להוביל לשם. שהמקיף של כל הדברים הוא כלום. אתה יודע מה המכנה המשותף של כל הדברים? כלום. אתה יודע מה דומה בין... אתה יודע מה הוא אותו דבר שנמצא בכל הדברים בעולם בצורה שווה? כלום. שכולם כלום? שכולם... המקיף של כל הדברים. יש דבר אחד שהוא נמצא בשווה בכל המקומות בעולם. איך הגענו לזה רגע? ודיברנו על זה כלום. לא, חכה, כן. אני רוצה, כי תכף בפסקה הבאה, בהמשך, זה מה יקרה אם אין מהות. אנו, אם אין מהות, זה אומר שהאין מהות הוא המקיף. ואני רוצה להראות לכם שאם יש מהות, אז האין הוא מקיף, ואם אין מהות, גם האין הוא מקיף. אתה יכול לחזור רגע על מה שאמרת שהייתה איזושהי סתירה בין... כן, כן. אז אני מסביר. כשאנחנו אומרים מה שמקיף את כל הדברים זה שהם ישנם, אנחנו בעצם אומרים, אתה יודע, המקיף הגדול ביותר שזה ישנם. שזה ישנו. אוקיי, יש מקיף ישנו. שלמך, ואז אתה אומר, אתה יודע מה מקיף את כל הדברים? שהם במקום מסוים, בזמן מסוים. מקום והזמן מקיפים את סך כל הדברים. לכאורה, יש הקבלה, ישנו, מקום וזמן. אבל זה לא בדיוק מקביל. כי מקום וזמן, זה לא יכול להיות המקיף הראשון. לא יכול להיות שהמכנה המשותף הרחב ביותר הוא מקום וזמן. לא יכול להיות שהמכנה המשותף הרחב ביותר הוא מקום וזמן. למה לא יכול להיות? כי מקום וזמן זה שניים, אז זה לא הרחב ביותר. המקום קיים, הזמן קיים, כל הדברים קיימים בתוך מקום וזמן, סבבה. המקום קיים, הזמן קיים, זה אומר שמה המכנה המשותף של המקום והזמן? אין בעיה שנקרא לזה, אתה יודע מה המכנה המשותף של המקום והזמן? שהם ישנם. המציאות. ישנם. אין לי בעיה שלומר, אתה יודע מה המכנה המשותף של המקום וזמן? ששניהם קיימים. שניהם קיימים ששהם ישנם, מה שאתה רוצה. אבל אז תבין... שהישנם הזה הוא בלי מקום וזמן. זה יכול להיות. כי אם אתה אומר שמה שמקיף את המקום, אתה יודע מה המכנה המשותף של המקום והזמן? ששניהם ישנם.
זאת אומרת שישנם פירושו בלי מקום וזמן. ולפני הצורה יש לנו מקום וזמן. איך זה יכול להיות בעצם? רגע, הוא אומר לך, שאם תגיד כך, אז יהיה לך כך. רק הוא אומר את זה. עוד לא שאלתי על איך, לא אכפת לי איך, אני רק אומר על העיקרון. המשמעות של האמירה הזאת. אני רק רוצה שבן אדם שיבין, שאם הוא אומר, שכשאתה אומר, המקיף שלו כל זה שהוא ישנו, הגעת למקיף אחד, בלתי פריק, ישנו. למרות שיש לו מקביל, איננו. אינן אחר. אבל אם אתה אומר שהמקיף של הכל זה זמן ומקום, אז שתדע לך שעוד לא הגעת לאחרון, כי זמן ומקום זה שניים. אתה חייב ללכת עוד אחד אחורה. ואמרתי שאם תקרא למה שנמצא מחוץ לזמן ולמקום, תקרא לו אחד, תקרא לו ישנו, תקרא לו קיום, מה שאתה רוצה, תדע לך ששם אנחנו כבר בלי הגדרת מקום וזמן. המכנה המשותף של המקום והזמן הוא חייב להיות מחוץ לסך כל הדברים. מה נמצא מחוץ לכל הדברים? כלום. כי הוא מחוץ לכל הדברים, הוא לא בשום מקום, הוא לא בשום זמן, הוא כלום. יפה. עכשיו, וזה כמובן שיש פרקים אחרים, ולמזלנו כבר דיברנו על זה פעם, שמחוץ למקום ולזמן, כאילו הזמן והמקום מתפרק אותם, הגעת לכלום. למה אנחנו קוראים לזה כלום? כי אנחנו קוראים לזה כלום. זה הכל. אנחנו בשפה שלנו קוראים לזה כלום. קוראים לזה אין. עכשיו, זה ברור. אני רוצה לדעת, למה המחנה המשותף הוא דווקא, או הוא רק, לא דווקא, רק זמן ו... זמן ומקום. למה לא אומרים זמן ומקום בצורה? מה קשור צורה? כי גם לכל דבר יש צורה. כמו שכל דבר... צורה זה בתוך זמן ומקום. למה? זמן ומקום היא צורה. זה אבל לא קשור צורה. מה שאתה רוצה נכון. בסוף הגענו לכלום. למה שחשוב? תגיד מקום זמן צורה. טעם ריח מראה, מה שאתה רוצה. בסדר? נכון, בליקוטי מוהר"ן כתוב מקום זמן צורה. נכון, כתוב. תקרא לזה איך שאתה רוצה, תגדיר את זה איך שבא לך בראש. אתה עדיין בשתיים. כי בסוף, ומה זה צורה? צורה זה נפרד ממהות. מה נפרד? סתם, תקשיב, שתי תשובות. דבר ראשון, בסוף הגעת למשהו שהוא לא צורה, לא מקום, לא זמן. זה מה שחשוב לי. לא אכפת לי כמה פירוק, כמה עשית וזה. זה א', ב' כל, מה ההפך של צורה? מה ההפך של צורה? אין צורה. אין צורה. כן, ההפך. שמעת מה זה ההפך? לא, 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 לא. צורה, זה אין צורה. אוקיי, רגע, אבל מה זה אין צורה? מה ההפך של צורה? מה זה אין צורה? אין צורה. כלום. זה לא צורה שונה. לא, כי תמיד, תמיד כשמדברים על צורה, מדברים צורה חומר. נגיד... אבל אין צורה זה הגדרה, זה... לא, בתכלס. בפשיטות, בסוף הגעת לראשון שהוא בלי צורה, בלי שום צורה, זה מה שחשוב, בסדר? עכשיו, מה כתוב פה בפסקה? רגע, למה אבל זה מחויב עוד הפעם? בסוף, המכנה המשותף הרחב ביותר, הוא לא יכול להיות בשום צורה. כי אם הוא בצורה, אז יש עוד משהו שדומה לו, שמקביל אליו, ואז הוא לא ראשון, כי יש תמיד עוד מכנה משותף, עוד רחב, עוד יותר רחב, והכי רחב הוא בלי שום צורה, אי אפשר להגדיר אותו. אי אפשר לדבר עליו, אי אפשר לראות אותו, אי אפשר להגדיר אותו, אי אפשר. מה הוא? כלום. אז יש, אז יוצא, אני מבין נכון, אז יוצא שכרגע יש הוא כלום. יש, כאילו זה מחנה משותף. מהותו היא כלום. מהותו היא כלום. נכון. עכשיו, ותראה מה כתוב. כתוב... זה שאלה קטנה. ככה יצא. זה שאלה קטנה. עד כאן אנחנו בשאלות הקטנות. וכן. יש לך פרקים אחרים שמסבירים דברים מאוד יותר מוזרים. אבל עכשיו בוא נקרא פה. גם נאמר... שאין מהות פנימית לכל הדברים שבעולם, הרי שזה אומר שהאין מהות הוא המקיף של כל הדברים, דיינו שאין מקיף את היש. זאת אומרת, יבוא בן אדם ויגיד, אולי המהות בתוך הדבר עצמו, כמו שאתה אמרת, נכון? רגע, רגע, שנייה, אני צריך לומר משהו. שהאין מקיף ומראה את היש, יש לי את זה, אין זה בעיה. כי אתה מדבר, אנחנו מדברים על לא על האין, ההפך של היש, אלא דוגמה, אם יש, יש ויש. אנחנו מדברים על אין שהוא ההפך של היש. לא, אחרי דיברת איתי על הקודם להם. זאת אומרת שהקודם להם זה החסר הגדרה. האין והיש הם מוגדרים. אתה שואל שאלה עכשיו? עשית הבהרה? הבהרה שלך נכונה. הבנת? טוב, עכשיו בוא נתקדם. רגע, דיברת איתי על משהו אחר. אני מדבר על משהו, אני אומר כזה דבר. גם אם נאמר שאין מהות פנימית, יבוא בן אדם ויגיד, מי אמר לך שיש מהות? למה אתה טוען שיש מכנה משותף לכל הדברים? אולי בסוף אין מהות משותפת. אתה מניח שלכל הדברים יש מהות אחת משותפת. אתה מניח שיש משהו שממלא את הכל, שמהווה את הכל. מי אמר לך? אולי לא. אין
שום דבר. אני לא מבין את הטענה שלה. מה, אני מנסה להוכיח שכביכול, כרגע ברובריקה הזאת, לא בסוף הרובריקה הזאת, אתה יודע, כל הדברים שבעולם יש משהו דומה ביניהם. אתה לא מנסה להוכיח, יש ביניהם משהו משותף. נכון. גם לזה שטוען שאין. לא, אני לא מבין מה, כן, מה השור של הסוף. מה? יבוא בן אדם ויגיד, מה אתה אומר? שיש מכנה משותף לכל הדברים? כן. אני אומר שאין. מה זהו? אני לא מבין אותו. אז הנה, אתה... לא, הוא יסתכל להסביר, הוא אומר שאין. אז הנה, אני אסביר לך אותו. תקשיב, חכה רגע, בוא נעביר מה זה. כביכול, אני מנסה ליצור אחדות. אני אומר לך, אתה יודע, עדה לך, כל הדברים שנפרדים בעולם, יש משהו דומה ביניהם. יש אחדות. אבל בן אדם יגיד, לא, אין אחדות. כמו שפעם אמרו לי, אין דבר כזה הוויה. למה אתה אומר שיש הוויה? אין הוויה. למה אתה אומר שיש מהות? אין מהות. יש מקום, זמן, מה שיש בתוכם, וזהו. לפני כן אין. נכון? יבוא בן אדם, למה אתה אומר שיש אלוהים? למה, סליחה, אלוהים כאנלוגיה לאחד, בסדר? להוויה. למה אתה אומר שיש אלוהים? אני אגיד לך אין, אני אגיד לך לא. אתה טוען, איך יש מקום וזמן? לפני כן יש אלוהים, לפני כן יש הוויה, יש אחדות. לא, אין אחדות, אין הוויה, אין מהות, אין אלוהים. לא נכון, זה לא סותר. נכון? אז מה אמרת? שיש מכנה משותף לכל הדברים שאין לפניהם הוויה. כשאתה, אני אומר שיש הוויה אחת לפני כל הדברים, שבמקרה היא אין, היא כלום. עכשיו, אתה אומר, לא, אתה יודע, אני אגיד הפוך ממך, לשום דבר בעולם אין הוויה, לשום דבר בעולם אין מהות. נכון? מה בעצם אמרת? שיש להם מכנה משותף אחד לכל הדברים, שלשום דבר מהם אין מהות. בעצם אמרת שהכלום הוא המהות שלהם. זה בעצם הנקודה, זה כמו אם תגיד... היא תסביר לך, תסביר לי לא. הוא הכיר אתנו בלשון. לא, לא בלשון, בתפיסה. זה אותו דבר. הבן אדם אומר לו, אין דבר כזה מהות. הוא אומר, אתה מנסה למצוא... לשום דבר בעולם. על ידי מכנה משותף. ואני טוען שאין דבר כזה. מעצם ההגדרה שלו, עכשיו הוא שואל אותו, מה אתה מתכוון? הוא אומר, אני טוען שלכל הדברים בעולם אין מהות. אז זה המכנה. עצם זה שאמרת את זה, כבר מצאת המכנה. לא, בוא נגיד שהוא יגיד לחלק יש לחלק אין. אוקיי, אז אגיד לו, בסך הכל הכללי יש או אין? הוא בסך אגיד, אם נגיד יש מסכים איתי, אם תגיד אין, אתה גם מסכים איתי. אם יש, אתה מסכים איתי, ואם אין, אתה מסכים איתי, אבל זה נכון רק בגלל שאני טוען שהיש הוא אין. זאת אומרת, כי אני בסוף מתייחס למהות ככלום. אם הייתי טוען שבסוף יש משהו ממשי, אתה אומר, לא, אולי אין משהו ממשי. אני אומר לך, אתה יודע, ובסוף אין שום דבר. ואני קורא לזה המהות. יכול להיות ששם אני אומר את ההבנה שלנו? יכול להיות, אבל הנה נראה לך שלא. אם אמרת יכול להיות, זאת אומרת שאת יכולה עוד להבין. למה אתה מתכוון שאתה אומר בסוף? שנייה, חכים בסוף, אם את שואלת האם פה נגמרת ההבנה, זה אומר שיש לנו מה להתבונן על זה. נכון. אם יש לנו מה להתבונן על זה, אז לא נגמרה פה ההבנה שלנו. אוקיי. יש לנו עדיין משחק עם האינטראקציה שבין... כל הזמן שיש שתיים, עוד יש אינטראקציה ביניהם, לא נגמרה ההבנה. למה אתה מתכוון שאתה אומר בסוף?